בגדול, טוב לי פה. ושום דבר לא יזיז אותי מפה. טילים לא טילים, ביבי לא ביבי, יוקר מחיה לא יוקר מחיה, דמוקרטיה לא דמוקרטיה. קוראים לי בוגרת, לא קוראים לי בוגרת, קוראים לי בוגרת, אז מה? זורקים עליי בהפגנות, אז מה? מה זה רוק? זה מים? זה רק פעם מישהו עד לקורונה, רוצים לרוק שירקו, נראה אותם גברים להרביץ לבחורה. אז רוצחים נשים בסדר. לא באמצע הפגנה, סתם נשים עוברות אורח ובתוך המשפחה ועל כבוד המשפחה. מה קרה בסקנדינביה? לא רוצחים נשים? אני מפה לא זזה. זזה מפה אני לא. הפגנות מוות לערבים מתחת לבית שלי, לא הפגנות מוות לערבים מתחת לבית שלי. לינצ'ים לא לינצ'ים, לוקחים לינץ' בודד, אחד, קטן, לינצ'ון, באמת. זה לקום וללכת. לא זזה, מה? טוב לי, עד כדי כך טוב לי פה, מה אתם רוצים שאני זה? שרפו תינוק, זזתי או לא זזתי? לא זזתי, אז מה נזוז עכשיו? הנה, מה, הם לא ישבו בכלא? ישבו בכלא. ישי שליסה לא ישב בכלא? ישב. יונתן אילו לא ישב בכלא? עם אמא שלה ישב. לא זזה, מה? קשישים ימותו מרעב, אני לא זזה מפה. כל שנה אותו סיפור, ניצולי שואה עם מקרר ריק. יאללה, חלאס, כמה נשארתם כבר? מה הייתם אז בלשתיים? טוב לי, טוב לי, מה אתם רוצים שאני אשקר? לא, חיילים שוחררים יציתו את עצמם מול ביטוח לאומי, אני לא זזם פה. מצידי, שיציתו את עצמם, ואז שימותו כי לא תשאר להם מיטה פנויה במיון, סבבה? שהערבים ירצחו את עצמם, שהחרדים יאנסו את עצמם, צדק לא צדק, משפט לא משפט, משטרה לא משטרה. תסגרו את נתב"ג, תגידו אסור לי לזוז 100 מטר, 100 מטר אני לא זזם פה, איך אני איתכם? ראיתי חצר בשולי האספלט ושמעתי ציוץ נחלי אלי אצלי בחלון ראיתי רקפות ובעציץ של חבר וקראתי סיפור בעברית על יונה העגלון יש לי תנ"ך בארון של הדיסקים במדף שמתחת רוץ סירקיס יהודים מזוכים בנובל ובפרס ישראל ופה זה לא כמו בגרמניה כל מקום קבר אחים איפה עוד אפשר לראות צריכות כמו בחוף דור איפה עוד בעולם יש את בית המקדש איפה עוד יש ערבות הדדית כשיש מלחמות שבועות בקיבוץ יוד בית בחשבן והכביש החדש שהולכים לעשות ברמות יש לי תנ"ך בארון של הדיסקים במדף שמתחת רוץ סירקיס יהודים זוכים בנובל ובפרס ישראל ופה זה לא כמו שזה השיר הכי ביקורתי שכתב. סתם, אף אחד לא שואל את זה. אני אענה לכם, זה מאוד פשוט.